שבוע טוב, אנחנו מחכים לציוצים שלכם בטוויטר, השטג, המטה המרכזי במילה אחת, הציוצים יופיעו כאן על המסך. עכשיו, שבוע טוב לחברות הכנסת, דוקטור ענת ברקו ליכוד, דוקטור יפעת שאשא ביטון ליכוד. כולנו, סליחה. ומרב מיכאלי, המחנה הציוני, שלום לפרשנים שלנו, יגאל גואטה, פעם בשס, לגבי העתיד אנחנו לא בטוחים, דוקטור רויטל אמירן וארז תדמור, שלום לכולכם. אני רוצה להתחיל דווקא במשהו שהוא לא פוליטי, אבל הוא גם לא פוליטיקלי קורקט. הוא פוליטי לגמרי. הוא פוליטי? טוב. הוא מאוד. אז אמש במהדורה של שישי פרסמתי קטע מתוך חדר חקירות של המחלקה לחקירות שוטרים, זו המחלקה שבדרך כלל חוקרת שוטרים. היא חקרה המחלקה הזאת את פרשת רות דוד, רונל פישר וכולי. עין שהפכה עדת מדינה היא הנחקרת. החוקר לא בוחל בכללות, שפה גסה, תנועות גסות. זה לא המשטרה, זה מחש. הנה. למה רונל לא יתנח כסף? שימה את זין. הכלבים הוא כבר זרק אותך, אנחנו נאפשר לך להיוועד ציוץ חבירי באיראן. ואת אומרת, יש לך נחמדים, הרונל פישר, החדיכת מגמגם המזדיין הזה, מפיץ עתיק עלייך. לא יחד בגמגום להגיד, עליי. והיית צריך להגיד שאלה, שאלו אותה, מה, ככה רוצה לזיין אותך? את האמנת שככה הוא יזיין אותך? את האמנת שככה הוא יזיין אותך? אני לא האמנתי. ככה פה לא האמין. אבל ככה תוכלי. אתה יושבת ואומרת, למה זה מגיע לי? כאילו, למה זה מגיע לי? את הכסף רונה לקח, נכון? אם אשתו הרי נשאר, שיהיה לפרנס אותו. רק אני הזדהנתי. רק אני. מכולם רק אני הזדהנתי. אל תקרי. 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 טוב, מירב, היא שאלה אם הוא רוצה לקרוא למירב, אז אני קוראת למירב. אמרתי שזה פוליטי, כי זה בדיוק, זה קשה להגיב לזה בשקט. האופן שבו גבר, גם אם הוא חוקר וגם אם היא חשודה, מרשה לעצמו להגיד לאישה, תזדיינת ולזיין ויזיין ויזיין שוב ושוב, מתוך עמדת הכוח, הכל כך חד משמעית שיש לו עליה, זה מטורף. זה פשוט מטורף, זאת שערוריה. אי אפשר להתעלם מהעובדה שכשמדובר במצב, זה מיני וזה פגיעה מינית. אוקיי. זה שימוש במין להשיג כוח, זה שימוש בכוח כדי להשפיל מינית. לא מעניין אותי שזה לצורכי חקירה, זה לא יכול להיות לגיטימי. אוקיי, דוקטור יפעת שאשא ביטון. טוב, התמונות מזעזעות, אני חושבת, מדברות בעד עצמם. לי זה מרגיש כמו אונס, כל הסיטואציה הזו. אני מוכרחה לומר שתוך כדי שאני מדברת עכשיו, מטריד אותי שבשעה הזו יש ילדים שמסתובבים ליד המסכים וצריכים להיות חשופים. הזרנו את הילדים, כן, היום אני מתנצלת. להיות חשופים, כן. לדבר הזה, פשוט מזעזע. ילדות, כן. ילדים וילדות. דוקטור ברקו. מה היא, פצצה מתקתקת? זה, היא לפני פיגוע? כרגע הוציאו אותה, עצרו אותה באמצע, בדרך להתפוצץ? יש כאן בעיה, לי זה דווקא מתקשר לחקירות יותר של מחבלים ביטחוניים, מחבלים בתנאי בידוד, פצצות מתקתקות. הקטע של המיניות והביזוי המיני שאנחנו רואים שלה כאישה הוא מאוד מאוד ברור. גם אם הוא היה משתמש במילים האלה כנגד גבר, ברור. זה לא היה בקונוטציה הזאת. בוא נגיד כולנו, נסכם את תם הזמן שלנו בהקשר הזה, רק שכמובן מותר לחקור בנוקשות אנשים שהם חשודים, אנשים שעברו עבירות, מותר לעשות עליהם מניפולציות. צריך. מותר לקופף אותם ולהכניע אותם כדי להשיג את העובדה שהם יהיו עדי מדינה בסוף, אבל השפה הזאת... גם זה הגבול מסוים, גם לקופף... יש גבול. בסדר, אפשר במילה. זה לא נורמלי, זה במילה. אולי צריך לחייב שבחקירה של אישה תהיה גם נוכחת אישה. בדרך כלל שאחר כך תהיה אישה. הייתה שם אישה, הייתה שם חוקרת. לא ראו אותה. הייתה שם חוקרת. היא הייתה פעילה או לא פעילה? לא יודעת, שאחד החוקרים הפעילים תהיה אישה. אבל היא התנחכה שם. אני חושב שגם גבר לא יכול לעמוד במילה. תודה. זה גם כלפי גבר. אנחנו נשארים פה, נבוא, אולי נעיר על זה עוד הערה, וגם לדיון הפוליטי. הפסקת פרסומות אחת. עוד מעט תצטרפו אלינו בועז קוקי, האביב של רון החייל, שנרצח בידי מחבל, ומוטי פוגל, שאחיו ובני משפחת אחיו, כולם נרצחו, ואיתמר, מחכים לכם. אל תעזבו איתנו, הפסקה אחת אחרונה לקראת החזרה שלנו. התוכנית משודרת בחסות. תנורים זה עלם, וגם מסגנים ומקררים. בקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. לא מצליחים להירדם בלילה? בפעם הבאה, חצי טבליית טונייט ולישון.
לילה טוב. הערב בתשע ורבע בגב האומה, אורנה בנאי, עינב גלילי, עידו רוזנבלום, פרופסור אריה אלדד, שאנחנו את החגיגה שלנו נעשה כאן, ולא בליכודיאדה, כי אותנו לא הזמינו. אותך לא הזמינו. לי פשוט אסור להגיע לאילת. אל תפרטי למה. לא חייב. גב האומה אחרי המגזין, בואו לראות. קרמבולה, הכוכב של 2017, חוזר לשבועיים בלבד ופתוח ללקוחות כל הבנקים. התקשרו עכשיו למקצוענים בהשקעות של מזרח התפחות, כוכבית 8860, למפקידים 50,000 שקלים. פיינל סל בקסטרו, עד 70% הנחה על קולקציית החורף, עכשיו בחנויות ובאתר. טלוויזיות תושיבה 4K, איכותיות וחכמות, במחירים מנצחים. עכשיו בערוץ הקניות. תדעו איך תבחרו. והפעם, האם הדג שלכם טרי? אמנון ישראלי טרי שומר על הויטמינים והערכים התזונתיים, דל בנטרן ואינו מכיל כספית. אמנון מייבוא, לכו תדעו. יש אמנון ישראלי טרי ויש כל השאר. עכשיו אתם יודעים, אז מה אתם בוחרים? רק אמנון ישראלי טרי, מפוקח, בריא. הזעתם בספינינג? מגיע לכם יוגורט דנונה פרו. חדש, דנונה פרו עם 20 גרם חלבון טבעי. למי שצריך יותר חלבון. בזכות ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים. העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות. כוכבית 2383. ההסתדרות. מובילים שינוי חברתי. חדש מיולו. יולו ווייט. שוקולד לבן בטעם קרם פטיסייר ופטל. איזה סרט זה עומד להיות. אני מקווה שהוא בביטוח ישיר. ככה הוא יוכל לטפל בתביעה אונליין ולחזור למשימה הסודית שלו. הצטרפו לביטוח ישיר וטענו משירותים דיגיטליים בזמן אמת, מרגע הדיווח על התאונה ועד לקבלת הכסף לחשבון. בתביעות ביטוח מקיף לרכב. אני רותם סלע, ואני רוצה לומר לכם, תקשיבו לגוף שלכם. אם אתם לא מפסיקים להתגרד, אם אתם סובלים משפתיים סדוקות, ואם יש לכם חשמל סטטי בשיער, אתם לא לבד. אתם חלק מקבוצה של אנשים שמשום מה עדיין אין להם טורנדו. בחורף הישראלי, רק טורנדו. טורנדו מציגה. טורנדו טופ אינברטר וי-פיי. יותר מחמם, פחות מייבש. לשליטה מרחוק ולחיסכון בחשמל. עם 7 שנות אחריות מלאה. טורנדו. מזגן איכותי לחיים. פיינל סל בקסטרו. עד 70% הנחה על קולקציית החורף. עכשיו בחנויות ובאתר. לבחור רק מה שאתה רוצה. למה שמישהו ירצה דבר כזה? דווקא נחמד. נחמד? זה אדיר! סטינג טיווי מפרקים את הטלוויזיה. המון תכנים ומגוון חבילות, כולל ערוצים ישראליים, מ-29 שקלים לחודש. סטינג טיווי, הצטרפו עכשיו באתר. נתתם הכל בריצה? מגיע לכם יוגורט דנונה פרו. חדש, דנונה פרו עם 20 גרם חלבון טבעי, למי שצריך יותר חלבון. בשלב הראשון, להרים, ואז מסיר הכתמים, והשריה, ולסיום, האבקה. או שאתם יכולים פשוט לחבש אחרת. אריאל קפסולות 3-1, מוצר הכביסה הראשון בעולם המורכב משלושה תאים. הוא מנקה, מעניק ברק ומסיר כתמים. אריאל קפסולות 3-1, קפסולה אחת בניקיון מושלם.
בזכות ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים, העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות, כוכבית 2383, ההסתדרות, מובילים שינוי חברתי. יותר ויותר אנשים סוגרים את המינוס במימון ישיר. יותר מ-150,000 לקוחות כבר קיבלו יותר מ-10 מיליארד שקלים. חייג 7 פעמים 5 ותקבל עד 80,000 שקלים. בטוח כמו הבנק שלך, רק גמיש יותר. מימון ישיר. אורלי וגיא, ראשון עד חמישי ב-7, בערוץ 10, אפיק 14 בשלט. פלאפל זה הכי ישראלי שיש. ולמה יש פלאפל? לנו יש פלאפל. פלאפל, פלאפל. באחת המנות אנחנו מצאנו להסתדר מנות סטוגן. אסור לאכול, אסור. פלאפל זה אוכל בריא? ערכים התזונתיים בספק. בא לך לבוא איתי לאכול מנה פלאפל? נראה לך? הן פשוט לא ראויות למאכל אדם. סטריה זה חיידק שלא צריך להיות במזון. עושות חשבון, פותחות עונה, שלישי, אחרי החדשות, בערוץ 10, אפיק 14 בשלט. התוכנית משודרת בחסות. לא מצליחים להירדם בלילה? בפעם הבאה, חצי טבליית טונייט ולישון. לילה טוב. מקררים זה עלם, וגם טלוויזיות, ומכונת כביסה, ובקיצור, מכשירי חשמל זה... חזרנו, יש לנו עוד הרבה נושאים פוליטיים. מהשבוע הסוער הפוליטי שהיה כאן, המרקולים והעונש מוות ודחיית החקירה וכו' וכו'. אבל אני רוצה שוב להראות קטע למי שלא הספיקו לצפות בקטע, ואנחנו נמשיך לדבר על זה באולפן. הנה. למרון הראות לך כסף, תשמע לסטיין. הכלבים הוא כבר זרק אותך, אנחנו נאפשר לך להיוועד ציוד חבירי באיראן. מה את אומרת? שלך נחמדים, הרונל פישר, חדיכת מגמגם המזדיין הזה, מפיס עתיק עלייך. לא יחד בגמגום להגיד, בבא, עליי? והיית צריך להגיד שאלה, שאלו אותה, מה, ככה רוצה לזיין אותך? את האמנת שככה הוא יזיין אותך? את האמנת שככה הוא יזיין אותך? אני לא האמנתי. ככה פה לא האמין. אבל ככה תוכלי. אתה יושבת ואומרת, למה זה מגיע לי? כאילו, למה זה מגיע לי? החוקר הוא רב פקד דובי שרצר ממח"ש, הוא בעצם אחראי על כל החוקרים במח"ש, כי הוא החוקר הבכיר שם, וזו עין שהפכה ברבות הימים לעדת המדינה. את אמרת שמדובר, שזה מזכיר לך איך שצריך לחקור... אני לא אומרת איך שצריך, אבל אני אומרת שבדרך כלל, גם בחקירות של מחבלים, יכולים להגיע למקומות שהם קשים יותר, כי זאת פצצה מתקתקת ורוצים למנוע פיגוע. אבל, והיינו עדים לכמה דברים שפורסמו בעבר. קשים. אני לא אחזור את זה, אני לא מדברת רק על נשים, אני מדברת גם קשים. על דברים. קשים מאוד, נכון. כן, אבל זה מצדיק? אבל זה בהחלט, הביזוי המיני הזה, ההשפלה שלה כאישה, זה משהו שהוא בלתי נסבל, ושבת שיש הסכמה בין כולנו שזה כן. בלתי ראוי. אני רק יכול לומר לך שאני בעצמי, כששידרת את זה בפעם השנייה, כבר לא יכולתי לראות את זה, והסתובבתי, זה קשה מאוד מאוד, זה באמת קשה. ויכולתי להסתכל, הסתכלתי אפילו על דוקטור יפעת שאשא ביטון, היא גם בשלב מסוים כבר לא יכולה להסתכל על זה. זה פשוט שזה לא נורמלי, זה נורא והיום. עד כדי כך, לא הכל לגיטימי. אנשים אומרים, מה זה, חקירה, צריך להוציא מהנחקר את הכל, הבחורה החשודה עשתה דברים, הפכה לעדת מדינה. החוקר הצליח, לא? הוא שבר אותה בחקירה. במילים האלה לדעתכן? חלק מזה, כן. אבל שימו לב גם מה הוא בחר לקחת כדי לשבור. לשבור אותה. דווקא בעצם... את הצד המיני המאוד קשה הזה, ואגב... הוא עשה ממנה זונה. בוא נקרא לילד לשמוע, הוא קרא לה זונה. זו התנהגות שהיא גועל נפש, זה גסות רוח ווולגריות, אבל אני לא חושב שזו הייתה המטרה. ואני לא חושב שזה... שמה זו הייתה המטרה? זה בדיוק הבעיה, אתה מבין? נכון, זה בדיוק הבעיה, כי התרבות שלנו היא כל כך ספוגה בהיבטים האלה. זה מחלחל גם לחקירות של המשטרה. זה עולם הפשע ועולם המשטרה, הוא אכן נגוע. זה מקובל. בשפה שהיא גול נפש. בשורה התחתונה הוא שבו אותה והם הגיעו לזה. בואו לא נדבר יחד. השבוע באמת יש ביום שני דיון מאוד מאוד מעמיק בהצעת חוק הפללת לקוחות. אולי זה הזמן בעצם לנסות להעלות דיון על העניין הזה. אגב, זה בבדיקת הפרקליטות.
כן, של... לבדיקת הפרקליטות, שמח"ש כפופה אל הפרקליטות. מילה לסיום. מילה לסיום, מירב. המשטרה ידועה בחוסר הרגישות שלה. זה לא המשטרה, זה מח"ש. זו המחלקה שחוקרת את השוטרים. ברור. אבל המשטרה... רגע, בואו נאפשר לה להגיד. הם צריכים להגיע לתוצאות המשטרה. עוד לא אמרה מילה והשתקנו אותם. מירב, בבקשה. אני רציתי לקחת את זה למקום של המשטרה. תראי, בג"ץ אמר לפני 6 שבועות, קבע שהמפכ"ל והשר צריכים לשקול מחדש במהירות הראויה את המינוי של רוני ריטמן למפקד 443, כשיש קצינה מצטיינת שבית המשפט בעצם האמין לחלוטין לכל מילה שהיא אמרה על הפגיעה המינית שהוא פגע בה. עברו 6 שבועות, במהירות הראויה זה לא. אני הגשתי שאילתה בעניין הזה לשר ארדן, היו"ר הכנסת לא אישר לי אותה כבר פעמיים, אבל אני חושבת שאף אחד מאיתנו לא צריך לוותר על הדרישה לקבל תשובה מהשר ארדן ובמפכ"ל, איפה עומד השקילה מחדש של לשים קצין שמואשם על ידי קצינה שהיא מצטיינת. יודעת שהמפכ"ל והקצין משוכנעים שראש הממשלה איכשהו אחראי ל... זאת ההזיה, אולי על זה צריך לבדוק. ההזיה הזאת של הקונספירציה, אתה רואה את הקונספירציה. אגב, אם דבר כזה חייב להיבדק. יאבסורדי. אני חושבת שדבר להיבדק, רגע בואו נאפשר למירב לסיים. אם הם טוענים שזה המצב, אז אדרבה שיהיה.